טוב, איפה כולם? אנחנו משחקים מחבואים עכשיו. אלה, את עוזרת לי למצוא אותם? בוא נמצא קודם כל את נעמי ואת אבא. איפה נעמי ואבא? אלה, את חושבת שהם שמה? בואי נראה. הם פה? בואי נראה אם הם פה. 3, 4... בואו! זה נעמי ואבא! עכשיו, איפה סבתא ודייוויד? נעמי, את יכולה למצוא אותם? את רואה רגליים? איפה הרגליים? הרגליים של מי? של סבתא ושל דיוויד? בואו! ואיפה סבתא? כל הכבוד, נעם! יפה מאוד, נעם, זה היה ממש יפה. מאוד יפה.